הפגנות של פעילי שמאל ופלסטינים ליד גדר ההפרדה בנעלין, זה קורה מדי שבוע, אבל מעטים יודעים שבין המפגינים מסתתרים לוחמים מסתערבים שמחכים לרגע השיא, ואז עוצרים כמה מהמפגינים. ניר דבורי כתבנו מביא תיעוד שלהם בפעולה. אדמות הכפר נעלין לפני שבועיים, כך זה נראה מדי שבוע, הפגנות נגד גדר ההפרדה. בחסות יידויי אבנים מתקרבים צעירים פלסטינים לגדר בעזרת מספרי חיתוך פוערים חור, עוברים לצד הישראלי, מבעירים צמיגים, חוסמים את דרך הסיור באבנים. נזק כזה של חיתוך כבלי חשמל והגדר כבר עומד השנה על יותר משני מיליון שקלים. בתווך, לוחמי מג"ב יורים כדורי גומי ורימוני גז מדמיע. אבל אז מול המצלמה קורה משהו אחר. בתוך המתפרעים הפלסטינים הסתוו מסתערבים של משמר הגבול. הם נחשפים רק כאשר הם משתלטים על שניים מבין הפורעים, מצמידים אותם לקרקע ועוזקים אותם. עזוקים! לא! 82 מוכן! 82 מוכן! 82 מוכן! תחת חיפוי נלקחים שני הפלסטינים על ידי המסתערבים לחקירה. במגב אומרים לנו הערב כי הם אינם מתכוונים לפרט את אופן הפעלת הכוחות בשטח, וכך זה יהיה בנעלין גם בשבוע הבא.